Lalo. איזה כיף! את יכולה להחזיק סתם, אמרתי לה, רק שתרגישי, את חופשית. איזה כיף. אבל היום אני בסבל אדיר, אני ממש לא סובל את העבודה הזאת. בסדר שלי, פעם ראשונה שאני ממש מתרגש. כל הסיפור שאנחנו עולים זה נס, אנחנו כבדים מן האוויר, לא שאת מנה חס וחלילה, לא אמרתי את זה, שנינו ביחד, אנחנו נצלחנו, מעל 150 קילו, מראים מאוד, הכל, אחרי זה מעלה אותה, זה משהו כאילו מתאים, על הצוק, הבריזה, מכה בצוק ועולה, אנחנו אמנם לא עולים, אנחנו יורדים, אבל בתוך האוויר העולה הזה, ברור? ופה הדרומי, עוד מאוד שמקבל אותו, ישן פה, אולי נגוע ונראה, לא נחזור שוב. לא קיבלנו. קו ימינה. אני אפילו לא יודעת מה אנחנו מנסים לעשות, אבל זה לא קיבלנו. Thank you.
יופי.